אהלן חברים יקרים, מה שלומכם? החל מהתוכנית הקרובה באולפן הפתוח בערוץ 20, נחל להקרין סרטונים שלכם על המסך, עד 30 שניות, הדעה שלכם, התובנה שלכם או השאלה שלכם, או כל נושא אחר שאתם רוצים שאנחנו נדון בו מיד בתוכנית. נקרין את הסרטון שלכם ומיד נדון בו בתוכנית. זה החידוש, אתם מוזמנים לשלוח אלינו כבר סרטונים ל-054-307-0000 באמצעות הוואטסאפ ולא יותר מ-30 שניות.